נשים שמכירות אימוני פילאטיס, יוגה, חדר כושר, פונקציונלי, הובי, ועדיין רוצות להיפטר מהפאוץ', מהבליטה בבטן התחתונה, שמציקה אחרי לידות, הוצאת עקב גיל מעבר, ולא נעלמת, לא משנה מה את מנסה. והשיטה הסופר פשוטה הזו בשבילכם. אז מהי הסיבה האמיתית שרוב הנשים התמודדו עם אותו פאוץ' מעצבן, עם הבטן הבולטת והרופסת, שנראית כאילו את עדיין בהיריון? זה עבודה שגויה עם שרי הבטן. כדי שתגלי את הפתרון הנכון, איך כן תוכלי לשטח ולכתב את שרי הבטן שלך, את צריכה להבין באיזה דרך הם אמורים לעבוד. התפקיד שלהם זה לייצב את התנועה ולהיות מגן לאיברים הפנימיים. אימוני פילאטיס נותנים לך לעשות תרגילים, אבל לא מלמדים אותך את הטכניקות העמוקות לעבוד על השרירים. האם זה יכול להיות אחרת? בוודאי שכן. כל הנשים שמגיעות אליי לתוכנית, כבר אחרי מספר ימים רואות תוצאות של בטן לא נפוחה, יותר אסופה, יותר מהודקת, ותוך 15 יום התוצאות, וואו, יורדות בהיקפים, הבטן יותר חטובה, הרגשה אנרגטית, את מקבלת מחמאות, וואו, הלם, איך רזית. מזמינה אותך להצטרף לקהילת נשים חזקות וחטובות, תראי תוצאות שאת חולמת עליהן, אז תלחצי על מידע נוסף וניפגש בפנים.